למעלה מ-40 שנות התיישבות בחבלי יהודה ושומרון. הגיע הזמן להושיב את המנהיגים שלנו אחד-אחד או יחד ולשמוע מהם מה יש להם להגיד. איך אנחנו מגיעים למיליון תושבים ביהודה ושומרון? איך אנחנו מתפתחים בכלכלה, בתעסוקה, בחברה, בתשתיות, בכבישים? מה עושים? מה מתכוונים השרים וחברי הכנסת לחולל בקדנציה הבאה בנוגע להתיישבות? בואו לוועידת בשבע להתיישבות בקדם, דקה וחצי לפני הבחירות. אני אהיה שם, יראיין אותם ואביא לכם אמירות מעניינות. בואו. גם אני אהיה בוועידת בשבע להתיישבות בקדם, משוחח עכשיו על האתגרים הגדולים שלנו. בואו בשמחה. בהי באלול, רגע לפני הבחירות, ניפגש כולנו בעזרת השם בוועידת בשבע להתיישבות בקדם, ונביע את המחויבות העמוקה שלנו לפיתוח ההתיישבות ביהודה ושומרון ובארץ ישראל כולה. גם אני אהיה שם, בעזרת השם, ניפגש. ועידה בשבע להתיישבות חשובה לכולנו, מדבר לכולנו, אני אהיה שם, תגיעו גם אתם וניפגש. 10 ימים בלבד לפני הבחירות, בדיוק הזמן המושלם לשמוע מה יש לנבחרי הציבור שלנו, משמאל ומימין לומר לנו. אנחנו נהיה שם, נשאל שאלות, אתם מוזמנים לבוא, לקחת חלק ולצפות לתשובות. אני מזמין את כולם להגיע לוועידת בשבע, שם אנחנו נדבר על עתיד ארץ ישראל, על שימור שלטון המחנה הלאומי, על חיזוק הציונות החילונית והציונות הדתית. ועידת חיזוק ההתיישבות, ועידת חיזוק הימין, ועידה שגם אתם מוזמנים אליה. האם כבר נרשמתם? 5 בספטמבר בקדם. גם אנחנו בתנועת אמנה נהיה בוועידת בשבע להתיישבות, נשמח להיפגש שם. בתקופה האחרונה ההתיישבות קופת על שמריה, 100 יחידות פה, 30 יחידות שם, לא משנות את המזן האסטרטגי. רק אלפים ועשרות אלפים של יחידות דיור יעשו זאת. הוועידה תדחוף את הפוליטיקאים ואת העסקנים לדרוש זאת, ואנחנו צריכים לחזור לימים הגדולים של גוש אמונים ולדחוף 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 עד שנקבל את התוצאות הללו. אני מזמין את כולם לבוא לקדם, לוועידת בשבע להתיישבות. יהיה דיון מרתק ומעניין, ובאמת ממליץ לכולם לבוא. גם אני אהיה בעזרת השם בוועידת שבע לענייני התיישבות. מחכים לכם ב-5 בספטמבר. נשמח להיפגש. גם אני אהיה בוועידת בשבע להתיישבות. כולנו צריכים להיות שם, לחשוב ביחד, לחלום ביחד, אבל בעיקר לעשות ביחד. נתראה שם. מרכז הבנייה הישראלי מזמין את כל תושבי מדינת ישראל לכנס ההתיישבות של בשבע בקדם ב-5 בספטמבר. גם אנחנו נהיה שם. גם אני אהיה בוועידת בשבע להתיישבות ב-5 בספטמבר בקדם. מרגש שעוד דבר חדש מתחיל בהתיישבות. ועידת בשבע להתיישבות, יום אחד על 40 שנה. בואו. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נוטד אני על דרך, מה טוב לנטוד אך טוב יותר לחזור.